לטרוף את העולם זה לא תמיד פשוט וכמה זה יפה לך לבקש, להתעקש על מה שאת נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע זה ג'ונגל מסוכן ומאיים גם כשהוא ייתן טוב, היום יום שני, הראשון לשביעי השעה 7:30 אנחנו יוצאים לכיוון הבית חולים ויאללה, אנחנו בדרך אלייך. היום אנחנו פוגשים את התינוקת. איזה התרגשות, שיהיה מלא בהצלחה. נו, אתה מתרגש? מאוד. עייפה. עוד לא התחלתי ואני כבר עייפה. שכתבתי תחזיק לך את היד וגם אם תהיה שם לבד כל כך תדעי שתמיד יש לך אותה אולי תתעייפי שם על הדרך יש נפילות וזה יכול לשבור מי שתאהבי כל כך נשכח קצת לפעמים זה מרסק את הלב אבל זה יעבור נכון שהרחוב בחוץ קצת משוגע ג'ונגל מסוכן בלי תמרורים אבל את תמצאי את האמת שלך תלמדי להיות מלכה בעולם של נמרים כי את מלכה לא חשוב מה אחרים לכי עכשיו לזרוח כמו שמש יש לך כנפיים תעופי רחוק לכי עכשיו מפחד אם זה רחב קצת מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד וגם אם תשם לבד לכי עכשיו לזרוח כמו שמש יש לך כנפיים תעופי רחוק לכי עכשיו מפחד ואם זה יכאב קצת מנגינה שכתבתי תחזיק לך את היד וגם אם תהי שם לבד תודה רבה יש לך אותה יש לך אותה יש לך אותה יש לך אותה דברי עכשיו ילדה אני שומעת כל העולם מקשיב למלמולך דברי מלאך שלי אני יודעת שלא תמיד
קולך, דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, קולות חלב נוטף מחיוכך, חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך, עולם חדש וטוב אני אתן לך, כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי ירח קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה. תהי קטנה מאומה לא יפגע בך סיכת פרפר קשורה בשיער על הידיים. תהי קטנה מאומה לא יברח לך אני אהיה גדולה גם בשבילך, דברו שפתיים יחפות, דברו עיניים, קולות חלב נוטף מחיוכך, חבקי את כל פחדיי בשתי ידייך, חבקי דובים גדולים מתוך שנתך, עולם חדש וטוב אני אתן לך. שלום! כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי שלום! קורץ שלום! מתוך האפלה, שלום!